ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה על ההיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. אוג'ן רלג'יס, סופר, משורר, מתרגם ופילוסוף יהודי רומני. חלק ראשון. אוג'ן רלג'יס היה שם העת של אוג'ן זיגלר, אשר המציא לעצמו לימים את השם מכתיבה הפוכה של השם סיגלר באיות לטיני. אוג'ן רלג'יס, כפי שנקרא לו במאמר זה, נולד בשני למרץ 1895 בעיר יש, במשפחה יהודית. דוד זיגלר, אביו, היה צאצא של בורסקאים יהודים שהשתקעו במולדובה במאה ה-17. אוג'ן רלג'יס למד יסודי ותיכון בעיר פייטרנמץ. שם הוא התיידד עם משפחתו של הסופר והמנהיג הציוני א' ל' זיסו. עליו כתבתי ברובריקה הזאת בינואר 2020. אוג'ן רלג'יס פגש את המשורר המודרניסטי הרומני תיאודור ארגזי, שהפך למנטור שלו, בביתו של זיסו. באותה תקופה תיאודור ארגזי היה נשוי לקונסטנצה זיסו. לאוג'ן רלג'יס היו גם שתי אחיות, אדלינה דרביץ' ואוג'ניה סורו, אשר בנו לעצמן קריירות מצליחות בתחום הביוכימיה והפכו לשמות יוקרתיים במדע הרומני. בילדותו הושפע אוג'ן רלג'יס מקריאת טקסטים של החוקר היהודי הרומני משה שוורצפלד ומכתב העת הנוער ולפנטרו ישראליץ שבעריכתו. במחקר של ההיסטוריון הספרותי פאול צ'רנט נקבע שלרלג'יס, כמו לעמיתו ההומניטרי אייזיק לודו, היה תפקיד לא מבוטל בהתפשטות המוקדמת של המודרניזם הרומני בספרות. הוא היה הפרונדיסט המשמעותי ביותר שהוא מועמד על ידי האישים של העיתונות היהודית הרומנית כמו אלברט שרייבר וקרול שטיינברג. אוג'ן רלג'יס ערך ביש את הטריבונה הסימבוליסטית פרונדה, ממנה הופיעו רק שלושה גיליונות בתקופה אפריל-יוני 1912. זה ייצג את הענף הרדיקלי של התנועה הסימבוליסטית הרומנית ביש, יחד עם כתב העת אבסולוטיו, שיצא לאור שנתיים לאחר מכן בעריכתו של אייזיק לודו, אשר בו שיתפו פעולה אוג'ן רלג'יס, תודור ארגזי וג'ורג'ה בקוביה. אוג'ן רלג'יס השתתף בלימודים חלקים באדריכלות, ולאחר מכן נרשם לאוניברסיטת בוקרסט ולמד קורסים בפילוסופיה. ב-1916, לאחר פלישת הצבא הגרמני, הוא מצא מקלט באזור מולדתו יש, שהפכה אז לבירת ההתנגדות הרומנית. הוא גויס לצבא הרומני, אך סירב להתייצב מטעמי מצפון. נעצר לזמן קצר, אך בסופו של דבר שוחרר, בטענה שהוא לקוי שמיע. שניים מספרי שיריו הם משנות המלחמה, הסונטות של הטירוף שיצא לאור ביש והשיגעון שיצא לאור בבוקרסט. בתום מלחמת העולם הראשונה, אוג'ן רלג'יס החל לשתף פעולה עם המגזין מיש ומניטטה. המגזין תמך ברפורמה אגררית, זכויות עובדים ואמנציפציה יהודית. בשנים שבין שתי מלחמות העולם, אוג'ן רלג'יס בלט יותר ויותר במישור הבינלאומי. יצירותיו, הומניטריות ואינטרנציונל של האינטלקטואלים, עקרונות הומניטריים, עליות לרגל באירופה ונתיבי שלום הפכו למוכרות ומוערכות. יחד עם יואן סלאביץ', קונסטנטין רדולסקו מוטרו, גלה גלקטיון, ברבולזרן ועוד, הוא הניח את היסודות לקבוצה ההומניטרית הראשונה ברומניה, ופרסם בשנת 1923 את המניפסט
קריאה לכל האינטלקטואלים החופשים ולעובדים הנאורים. מסמך זה נחתם על ידי אישים גדולים מהתרבות האוניברסלית, ביניהם אנרי ברבוס, אפטון סינקלר, רבינדרנת טגורה, הנס ריינר, רומא רולנד ועוד. במניפסט נכתב כי שלום בין העמים חייב להיות הציווי העיקרי של העידן הנוכחי. במאמר שפורסם ב-1924 במגזין הצרפתי אסופ, נחשב אוג'ן רלג'יס למוח הבהיר והאמיץ ביותר בדורו. בקונגרס השלום הבינלאומי באוסטריה, מסונטגסברג, הציע אוג'ן רלג'יס את הקמתו של האינטרנציונל הפציפיסטי, והצעתו מתקבלת בהתלהבות רבה על ידי המשתתפים. עד כאן פרק הראשון בתולדות חייו הארוכים של אוג'ן רלג'יס.